שלום לכולם, אנחנו פה בשיעור הקבוע שלנו, מסכת ברכות, שיעור מספר 90, ברוך השם, פרק 9, דף נ"ט עמוד ב', ואנחנו קרובים יותר מפעם לסיום, ובעזרת השם יתברך, הנה קיבלנו פה גם חיוך. אנחנו מקדישים את השיעור לעילוי נשמת ניסים בן אווה וגילה בת עידה. גילה בת עידה נראה לי. אני לא מתבלה. טוב, אז אנחנו פה בערך 12 שורות מלמטה או 15. כן? למדנו במשנה, ציטוט מהמשנה. יש? קנה כלים חדשים וכו'. אמרנו שאומר ברוך שהחיינו, נכון? צריך פה לתפוס ריכוז, זה ציון. יאללה. עכשיו הגמרא תדון, אם בן אדם צריך לברך, אם כבר היו לו כלים כאלה. זאת אומרת, בן אדם עכשיו יש לו סיר, קונה סיר חדש. האם הוא צריך גם כן לברך, או שמא נאמר... כן? ציון, תעשה טובה. ציון, אתה פה רק לחיצה על ההון של המזגן, על ההון. אני לא נושם. יאללה, על ההון, הון. שכוייך, שזה כן עובד. אתה לא שומע שזה עובד. עובד, עובד, אז טוב. אז עכשיו אומרת הגמרא, אמר רבונה, יש פה שתי שיטות, ובשתי שיטות יש שתי שיטות. אמר רבונה לא שענו, שלמדנו שמה שהדין שקונה כלים חדשים ואיך שחיינו, אלא שאין לו כיוצא בהם, אין לו כלים כאלו כמו שהוא קנה עכשיו. אבל יש לו כיוצא בהם, אין צריך לברך, כי זה לא הנאה מרובה שהוא קונה, כי כבר יש לו כזה סיר של טפלון, טפלון. ורבי יוחנן אמר, אפילו יש, רשי מסביר לנו שהכוונה שהוא ירש את זה, נפל לו ביור. ברשי, אני לא... לא, לא, אני רק אומר, אני קורא את הגמרא כיוצא בהם, האם הוא לא קנה את זה, אז צריך לברך. למה? כי אצלו זה דבר חדש, רק פעם ראשונה שהוא קונה כלים כאלו. מדייק את הגמרא מדברי שניהם, מכלל, משמע מכך, ממה שאמרנו עד עכשיו, וכי קנה, וחזר וקנה, אם הוא, היו לו כלים שהוא קנה, לא ירש אותם, ועכשיו הוא חוזר וקונה כלים אחרים, דברי הכל, אין צריך לברך. כי אפילו רבי יוחנן, הוא לא אמר שצריך לברך, רק בגלל, כן, אלא משום שלא קנה את הכלים, נפלו לו בירושה. אבל אם קנה את הכלים, אז הוא לא מברך. עכשיו מביאה הגמרא ואיכא דאמרי, יש שאמרו שמועה בלשון אחרת. אמר רבונה לא שנו, אלא שלא קנה וחזר וקנה. אבל קנה וחזר וקנה, אין צריך לברך. זאת אומרת, קנייה שנייה אתה לא צריך לברך. רבי יוחנן אמר, אפילו קנה וחזר וקנה, צריך לברך. אז עכשיו הגמרא מדייקת הפוך מדבריהם, מכלל, משמע מכך. נחייש לו וקנה, דברי הכל, צריך לברך. זאת אומרת, אם היה לו כלים בירושה, הוא אף פעם לא קנה את הכלי הזה בחיים, ועכשיו הוא קונה, דברי הכל צריך לברך. כי גם רבונה שאמר שלא מברך, הוא רק דיבר באופן שקנה וקנה שוב. אבל אם הוא לא קנה, נפל לו... אתה עבר לדף עכשיו, לא? אני לא יודע איפה אתה, אתה אמרת לי... אמרתי שצריך להתרכז. בא עם חדש וקנה כלים חדשים, אומר... 12 שורות מלמד. אתה בכלל עכשיו בדף השני? כן. נראה לי כי אתה קפצת על ה... רגע, רגע, שנייה. רגע. אתה צודק. זאת אומרת, גם אני צודק וגם אתה. מה הפשט? אנחנו 3 שורות מלמטה. 3 שורות מלמטה. כן, 3 שורות מלמטה. בנה בית חדש לקנה. כן, אז אני אחזור על זה שוב עכשיו, בסדר. כי אתה צודק גם, אז נחזור על זה. אומרת הגמרא, למדנו במשנה בנה בית חדש וקנה כלים חדשים וכו', אומר ברוך שהחיינו, כן? ככה למדנו. עכשיו הגמרא מביאה מה הדין, בן אדם שהיו לו כבר, הורישו לו את הכלים האלו, ועכשיו הוא קונה כלים חדשים. האם צריך לברך? יש לו כלים כאלו. אמר רבונה לא שענו, אלא שאין לו כיוצא בהם, אבל יש לו כיוצא בהם. אין צריך לברך, כי אין לו כל כך הנאה, יש לו כבר, הוא ירש כאלו כלים. ורבי יוחנן אמר, אפילו יש לו כיוצא בהם, צריך לברך, למה? כי פה הוא קונה, שבן אדם קונה משהו... כן, זה קונה, בדיוק. עכשיו הגמרא מדייקת מדברי שניהם, מכלל, משתמע מכך, דחי קנה וחזר וקנס, שאם הוא לא ירש את הכלים, אלא זאת אומרת, הוא קנה פעם אחת בחיים שלו את הכלים כאלו, ואז הוא קונה פעם שנייה, אז דברי הכל, אין צריך לברך. זאת אומרת, בן אדם שקונה כלי חדש, בן אדם קונה סיר חדש, אם יש לו סיר כזה, יש לו סיר בעצם, שהוא קנה פעם, הוא לא צריך לברך. עכשיו מביאה הגמרא, איכא דאמרי שנייה, לשון אחר במחלוקת של רבונה ורבי יוחנן. אמר רבונה, לא שנו,
אלא שלא קנה וחזר וקנה, אבל קנה וחזר וקנה, אין צריך לברך. שבאופן כזה רבון אמר שלא מברך, אבל רבי יוחנן אמר, אפילו קנה וחזר וקנה צריך לברך. אז מזה הגמרא מדייקת בדיוק הפוך, מכלל, דחי יש לו, אם היו לו כלים בירושה וקנה עכשיו עוד כלים, דברי הכל צריך לברך. כי אפילו רבונה לא חולק ואומר שלא מברך, רק באופן שהוא קנה וחזר וקנה. אבל אם הוא לא קנה, אלא רק נפל לו בירושה ואחרי זה הוא קנה, מודה רבינה שמברך. עכשיו הגמרא מקשה על הלשון השנייה, כן? מה הלשון השנייה? מקשה הגמרא, בנה בית חדש, אני לא יודע אם המזגן עובד פה או לא, אני לא נושם. טוב, אולי בגלל הקפה. מקשה הגמרא מברייתא, בנה בית חדש ואין לו כיוצא בו, זאת אומרת, לא היה לו בית, גם לא ירש, קנה כלים חדשים ואין לו כיוצא בהם, צריך לברך. יש לו כיוצא בהם, אין צריך לברך. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, בין כך ובין כך, כן, צריך לברך. אז עכשיו עד פה הברייתא, עכשיו הגמרא מבארת את הקושיה שלה. בישלמה ללישנה כמה, מובן אם נפרש את מחלוקת רבונה ורבי יוחנן, כמו נפלו לו כאלה כלים בירושה, ועכשיו הוא קנה סובר כמו רבי מאיר, שלא מברך. רבי יוחנן סובר כמו רבי יהודה. אלא ללישנה בתרא, אם נבאר את המחלוקת שלהם, לפי מה שהסברנו בלשון השני, שהם חולקים בקנה שוב, בישלמה רבונה אפשר להעמיד אותו כמו רבי יהודה, שרבי יהודה אומר, בין כך ובין כך צריך לברך, כן? אלא רבי יוחנן דאמר, שהוא אמר שגם באופן כזה מברך כמן, לא כרבי מאיר ולא כרבי יהודה, כי אפילו רבי יהודה, רבי יהודה גם לא אמר שמברך, אלא אם כן באו לו כלים כאלה בירושה. אבל אם הוא בעצמו קנה כלים כאלה, מורדי רבי יהודה שלא מברך. מתרצת הגמרא אמר לך רבי יוחנן, הוא הדין, רבי יהודה קנה וחזר וקנה, נמי צריך לברך. זאת אומרת, הם חולקים בשניהם, בשני הסיטואציות. ועד כמיפלג ביש לו וקנה, כתוב פה הרי יש לו, כן? יש לו משמע ירושה. לא הודיעך כוחו דרבי מאיר. זאת אומרת, להגיד לך את החידוש, בשיטת רבי מאיר, דאפילו קנה ויש לו, לפי שיטתו אין צריך לברך. וכל שכן קנה וחזר וקנה, דאין צריך לברך. שאלת הגמרא וליפלגו בקנה וחזר וקנה, דאין צריך לברך, לא הודיעך כוחו דרבי יהודה. עד רבה, תודיע לי את החידוש של רבי יהודה, שאפילו מי שקנה כבר כלים, וקונה שוב, אז צריך לברך. משיבה הגמרא, כוח דהתרה עדיף ל... כמו שאנחנו יודעים שכוח דהתרה, תמיד עדיף לו להשמיע לנו יותר, כוח של מישהו שמקל. אז מי פה מקל? רבי מאיר? בואו נראה את הציטוט מהמשנה, נושא חדש. מברך על הרעה מעין על הטובה, ככה למדנו, נכון? אז עכשיו הגמרא הטובה, זאת אומרת שצריך לברך על הרעה גם אם יש בזה צד של טוב. למה? כי מה שאתה רואה כאן את הגמרא, כגון דשקל ביטקה בארי, נכנס לו שטף מים, שיטפון בשדה, שטף לו את כל הזרעים, אף על גב דטבה היא לדידי, אפילו שיש לו בזה טובה כלשהי, דמסקה ארה סרטון. הקרקע מעלה רפש וטיט, ושבך זה מזדבר ונעשה משובח לשנים הבאות, זאת אומרת ל-long term יצא בזה דבר טוב. שיטפון, שיש לו שיטפון בשדה, זה טוב לעתיד של השדה, כי זה משבר הטבוע של השנה הזאת, לכן מברך על הסיטואציה העכשווית דיין האמת. ועל הטובה מעין על הרע למדנו שצריך לברך, הטוב האמיתים, נכון? שאלו את הגמרא, איך היא דמי, איזה טובה יש בה גם כן צד של רע? אומר הגמרא, כגון דאשכח, מציאה, בלידה מצא מציאה, אף על גב דרעה היא לדידי, כן, אפילו שזה לכאורה רע בשבילו, די שמע במלכה שקי למיני, אם המלך ישמע את זה, אז ייקח לו את זה ממנה, כן, השלטונות, רשות המיסים, ייקחו לו את המציאה, ייקחו לו חלק גדול, את הכל. אומרת הגמרא, אשתא מי הטובה היא, עכשיו זה טובה, זאת אומרת, לא בטוח, כן, מסביר הראש, לא בטוח, לא, הרמב״ם, סליחה, הרמב״ם מסביר, אנחנו מברכים את הברכות על מי ש... מה שקורה, לא בודקים את העתידות. לא בודקים את העתידות. כרגע מצאת המציאה, אתה שמח, תברך. במשנה הייתה אשתו מעוברת, ואמר, יהי רצון שתלד אשתי זכר, הרי זו תפילת שווא. כן? אם זה זכר או נקבה. שואלת הגמרא, איך אתה אומר לי ככה, ולא מעני רחמה? מה, לא מועיל על זה תפילה? רחמים? מיטיב רב יוסף, כן, כתוב אצל לאה אחרי שילדה את זבולון, ואחר ילדה בת ותקרא את שמה דינה. מה זה, מי ואחר? כתוב ואחר ילדה בת. היה מספיק להגיד, ותלד בת. ואחר ילדה בת ותקרא את שמה דינה. אמר רב, לאחר שדנה לאה דין בעצמה, זאת אומרת, עשה פה איזה סבורה כזה, סובבת האצבע, כן? היא אמרה, בהתחלה היא באמת התעברה בזכר.
ואז והיא אמרה, 12 שבטים עתידים לצאת מיעקב. ככה, זה היה ידוע להם. ש12 שבטים עתידים לצאת מיעקב. שישה יצאו ממני, כן? ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר וזבולון. וארבעה צריכים לצאת מאיפה? ארבעה מן השפחות. יצאו כבר. דן ונפתלי מבילה, וגד ואשר מזלפה. הרי 10, אז עוד 2 צריכים לצאת. אם זה זכר, כן? אם העובר שאצלי זה זכר, לא תהיה אחותי רחל כאחת השפחות. כי אם זה זכר מה שיש לי עכשיו, אז עוד ילד אחד ייבלד, אז בסוף יצא שרחל יש לה שבט אחד רק, פחות מהשפחות. לכן היא התפללה שהעובר הזה יהפך למה? לנקבה. הוא מיד נהפכה לבת. זאת אומרת, מה שבאמת היה לה בבטן זה זכר. מהתפילה שלה, אז כן, עם התפילה שלה, זה הפך לבת שנאמר, ותקרא את שמה דינה. זאת אומרת, אז מה זה ואחר ילדה בת? אחרי מה שהתפללה, אחרי הקל וחומר שהיא עשתה, לא קל וחומר, אחרי הסברה שהיא עשתה והתפללה, ואז זה נהפך להיות דינה. שמועילה תפילה על עובר שיהיה זכר או נקבה. עכשיו במקרה כזה. כן, אבל אתה רואה שהיא התפללה, ובכל זאת זה עזר. ארבע אמהות. מה? מה? מי יודע חשבונות שמענו? מתרצת הגמרא שתי תירוצים. שני תירוצים מתרצת הגמרא. תירוץ ראשון, אין מזכירים מעשה ניסין. זאת אומרת, המעשה אצל לאה היה נס, על פי דרך הטבע, באמת, עובר לא מתהפך מנקבה לזכר, ולכן בדרך כלל תפילה לא מועילה על כך, זה תפילת שווא. שם זה היה נס מיוחד. למרות שאפשר להגיד שזה הקטע של תפילה אולי, לעשות ניסים, אבל צריך שיהיה את השם. האור החיים מסביר, אין מזכירים מעשה ניסים, שהם מזכירים בתפילה דבר שצריך להפוך בשבילו סדרי עולם. מי יכול להתפלל על מעשה ניסים? רק מישהו מצדיקים מסדי עולם. טוב, אי בהתאם, המתרצת הגמרא תירוץ נוסף, מעשה דלאה בתוך 40 יום, אבא. זאת אומרת, מה שהסיפור הזה עם לאה, זה היה בתוך 40 יום לתחילת העיבור שלה. אז באמת אפשר להפוך את זה מזכר לנקבה, לנקבה לזכר. כדתניא, אומרת הגמרא, יש ברייתא שאומרת לגבי התפילות שבן אדם צריך להתפלל על העיבור של אשתו, 3 ימים הראשונים אחרי התשמיש, יבקש אדם רחמים שלא יסריח, שהזרע במעיים של האישה לא יסריח, אלא יקלט, יעשה עובר. מ3 ועד 40 יבקש רחמים שיהיה זכר. הנה, עד 40 יום עדיין לא נעשה הצורה של הולד זכר או נקבה. מ-40 יום ועד 3 חודשים, זאת אומרת, לפי רש"י, שאשתו לא תיכנס לעוד פעם להיריון, תוך כדי שהיא מעוברת, ואז העובר השני, הוא ידחוף את הראשון, והוא יהיה סנדל, יהיה לו צורה מאוחה. מה? צורה מאוחה בלי פנים, כמו דג ששמו סנדל. תוספות במקום אחר אומרים ש... רש"י לא צודק, כי אחרי שאישה מעוברת, היא לא יכולה להיכנס לפעם להיריון, נכון? כמו שאנחנו יודעים. אין אפשרות לאישה מעוברת להתעבר פעם נוספת בעת עיבורה. כן? אז הם מסבירים פירוש אחר. על כל פנים אנחנו הולכים פה לפי רש"י, שמא היא תיכנס עוד פעם כן? זאת אומרת, היא תתעבר שוב, ואז היא ידחוף את העובר הראשון, יהיה לו צורה מאוחה, כמו דג ששמו סנדל, שאין לו פנים. מ3 חודשים ועד 6 יבקש הרחמים שלא יהיה נפל. מ6 ועד 9 יבקש הרחמים שיצא בשלום. הכל פנים רואים מפה שעד 40 יום אפשר להתפלל שיהיה זכר. אז ייתכן באמת שתפילת לאה הייתה בתוך זמן של 40 יום. כן? מה שהמשנה שלנו אמרה שהתפילה על כך זה תפילת שווא, מדברים לתפילה של אחר 40 יום. כן? אז יופי. אז לפי התירוץ הראשון, גם לפני 40 יום זה תפילת שווא. לפי התירוץ השני, לפני 40 יום זה בסדר. שואלת הגמרא, ומי מאן רחמה, האם באמת מועיל? לפני זה הגמרא שאלה שאלה הפוכה. האם לא מועיל רחמים ולא מאן רחמה? עכשיו הגמרא שואלת, וכי מאן רחמה? זאת אומרת, בתוך 40 יום כן עוזר? ואמר רבי יצחק ברד רב עמי, איש מזריע תחילה, זאת אומרת, אם הזרע של האיש הגיע לרחם לפני שהזרע של האישה הספיק להגיע, מה זה הזרע של האישה? מסביר הרמב"ן, הכוונה, דם הרחם, שמתאסף בשעת גמר ביה ונאחז בזרע האיש, ומשניהם נוצר הוולד. זה הכוונה, זה לא שם מושל, כי לאישה אין זרע. כן? אז אם זה האישה מזרה תחילה יולדת נקבה, אישה מזרה סליחה, יולדת אישה, איש מזרה תחילה יולדת נקבה. אישה מזרה תחילה יולדת זכר שנאמר, אישה כי תזריע וילדה זכר. אז רואים מפה שכבר מתחילת העיבור נקבע אם יהיה עובר זכר או נקבה. מתרצת הגמרא, אחא במאי עסקינן. לפי רש"י אנחנו לא גורסים אחא במעסקינן, אלא גורסים משכחת לה דמעניא כגון שיזרו שניהם בבת אחת. זאת אומרת,
יכול להיות אופן ששניהם מזריעו בבת אחת. נקלט ככה בבת אחת, גם הדם שלה וגם הזרע שלו. אופן זכר לנקבה לפי, על ידי תפילה, ולכן מותר להתפלל על כך. אומרת, למדנו במשנה, היה בא בדרך, כן, אני מצטט הכל, ושמע כל צווחה בעיר, אומר, יהי רצון שלא תהיה בתוך ביתי, הרי זו תפילת שר. מביאה גמרא ברייתא, תנו רבנן, למדנו בברייתא, מעשה בליל הזקן שהיה בא בדרך, ושמע כל צווחה בעיר, אמר, מובטח אני שאין זה בתוך ביתי. ועליו הכתוב אומר, משמוע רע לא יירא, נכון ליבו, בטוח בהשם. הוא היה כזה צדיק גדול, הוא ידע שאצלו זה לא יקרה. אמרו וכל אחד הדר שאת לה יקרא, איך שלא תדרוש את הפסוק הזה, מרי של סייפה מדריש, הוא נדרש גם מהראש שלו, מההתחלה של הפסוק לסוף, וגם מסייפה לרי של מדריש, גם מהסוף לראש. מרי של סייפה מדריש, משמוע רע לא יירא, כן, למה? מה הטעם? כי נכון ליבו, מסייפה לרי של מדריש, אתה יכול לדרוש את זה גם מהסוף להתחלה. נכון ליבו בטוח בשם, זאת אומרת אם נכון ליבו בטוח בשם, אז משמוע רע לא יירא. זאת אומרת, הביטחון שלו זה מה שיציל אותו מהשמוע. זאת אומרת, זה הסיבה והתוצאה מה שנקרא. זאת אומרת, לפי ההתחלה, אם אני דורש את זה, אז זה כאילו עובדה. למה הוא לא יפחד? בגלל שהוא בוטח בשם. ומהספל הרי שהכוונה היא שלמה הוא באמת לא יקרה לו שום דבר. לא, זאת אומרת שבאמת, שאם ליבו בטוח בשם, אז לא יקרה לו שום דבר. מספרת הגמרא, הוא תלמיד הדעה וכעזיל בטרד רבי ישמעאל ברבי יוסי. היה תלמיד שהיה הולך לרבי יוסי, כן, בירושלים כנראה. חזי דקה מפחד, ראה אותו שהוא מפחד, יש לו חרדות, מה שנקרא. נרבס. אמר לי חטאת, אתה בעל חטאים. דכתיב, כתוב בנבואה של ישמעאל חטאים. שיפול פחד על החוטים שבציון. אמר לי, שאל אותו, אמר לו אותו תלמיד, והכתיב אשרי אדם מפחד תמיד. כתוב במשלי, אשרי אדם מפחד תמיד, משמע שטוב לבן אדם להיות מפחד. אמר לי, הוא בדברי תורה, כתיב, זה כתוב בדברי תורה, שבן אדם צריך תמיד לפחד שם הוא ישכח את הדברי תורה, אז לכן תמיד לחזור על הלימוד שלו, מה שנקרא, לא לסמוך על זה שהוא יזכור את זה, אבל בשאר דברים לא טוב לפחד. אז הנה, האם פחד זה טוב? אנחנו רואים פה שפחד זה לא טוב. בן אדם שמפחד, זה בן אדם שהוא חוטא. אולי הוא רוצה לרמוז לו פה גם כן, שעצם הפחד זה חטא. פחדו בציון חטאים. אם אתה פוחד, סימן שאתה חוטא. ככה הייתי מסביר על דרך החסידות אולי. עצם הפחד זה חטא. עוד סיפור מביאה גמרא, יהודה בר נתן אבי שקיל ואזיל בטרד רב אמנונה. היה פוסע והולך אחר רב אמנונה, איתנח. אז יהודה בר נתן, הוא דאג על איזה דבר, יצא לו איזה הנחה כזה, איזה קרחץ. אוי! אמר לקוי הנפשי, האם הבן אדם הזה רוצה, יהודה בר נתן רוצה להביא איסורים על עצמו? דכתיב, כי פחד פחדתי ויתני, ואשר יגורתי יבוא לי. פסוק באיוב שאומר שהפחד שבן אדם פוחד, מתי שהוא שלב שהכל טוב לו, הוא פוחד שמא יבוא לו רעות, כן? כמו אנשים שמכינים את עצמם מכל מיני סיטואציות גרועות. זה עצמו גורם לזה שיבוא אליו הרעה. אשר יגורתי, מה שאני פוחד ממנו, יבוא לי. כן? אז מי שקרא את ספר הסוד, כל הקטע של מחשבות חיובית, זאת אומרת לא לחשוב על סיטואציות גרועות, הנה פה זה בגמרא. לא לחשוב על דברים גרועים, לא יבואו. שאלו את הגמרא והכתיב אשר אדם מפחד תמיד, ענה לו, הוא בדברי תורה, כתיב. רגע. כן. אומרת, למדנו במשנה, נכנס לקרח, אמרנו שמתפלל שתיים, נכון? שבן עזאי אומר, ארבע, שתיים בכניסתו, שתיים ביציאתו, נותן הודעה לשעבר וצועק על העתיד. עכשיו הגמרא מביאה, לפי בן עזאי, מה זה ארבע תפילות שמתפללים. תנו רבנן, בכניסתו, השם אלוהי שתכניסני לקרח זה לשלום. נכנס אומר, מודה אני לפניך השם אלוהי שהכנסתני, ייקח זה לשלום. ביקש לצאת, אומר, ירצה מפניך השם אלוהי ואבותי שלוציאני, ייקח זה לשלום. יצא, אומר, מודה אני לפניך השם אלוהי שיצאתני, ייקח זה לשלום. וכשם שהוצאתני לשלום, כך תוליכני לשלום ותשמחני לשלום ותצידני לשלום ותצידני מקף כל אויב ואורי בדרך. מה זה הכרח? כך זה עיר, עיר גדולה. כן? עכשיו הגמרא מביאה, אמר רב מתנה, לא שנו את הדין הזה שצריך להתפלל בכניסה לכרך וביציאה, אלא בכרך שאין דנים והורגים בו. זאת אומרת, אין שם בית דין שדנים אותך ואחרי זה הורגים אותך. אלא זה כמו סדום, הם מענישים אותך ככה בלי משפט. לכן, אתה נכנס לשם, אתה צריך להתפלל שלא ינזק. וגם כשאתה יוצא משם, אתה צריך להודות שיצאת משם בשלום.
אבל בכך שדנים והורגים בו, אם זה כך שבהתחלה דנים אותך ואחרי זה הורגים אותך, לטלנבן, אתה לא צריך להתפלל, כי אתה יכול פשוט להיזהר שלא תפשע, לא יעניש אותך. זאת אומרת, אם זה מקום שיכולים לעצור אותך סתם ככה בלי סיבה ולדון אותך למוות, להרוג אותך, אז צריך באמת תפילה על זה. איקא דאמרי, אמר רב מתנא, אפילו בכך שדנים והורגים בו, גם כן צריך להתפלל. זימן דלא מתרם אלא איניש דאלף לזכותא. אולי לפעמים אתה לא תמצא בן אדם, עורך דין טוב, שיציל אותך משם. אז גם אם ידונו אותך, עדיין תעלול לבוא לידי סכנה, לכן צריך להתפלל. כן, אומרת, רק רגע. כן, אומרת הגמרא, תנו רבנן, הנכנס לבית המרחץ, אומר, יהי רצון לפניך השם אלוהי שתצילני מזה ומכיוצא בו, ואל יהי רבי, מקום קצת מסוכן. ואם יהי רבי דבר כלכלה, והיא הגמרא דעה שחולקת על הנוסח של התפילה הזאת, ואומרת, אמר אביי, לא למה איני שאחרי. בן אדם לא יאמר את הדבר הזה אם יהי רבי דבר כלכלה. כמו שראינו מקודם, זה לא טוב, אתה פותח פה לשטן. לא להביא לשטן רעיונות. זה לא להיסחפו מלשטן, שלא לפתוח פה למידת הדין לשטן. דאמר יש לקיש וכן תן למשמד רבי יוסי, לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. הנה, פה זה המקור. אמר מהגמרא, מה המקור לזה? אמר רב יוסף, מה יקרא? דכתיב, כתוב שם שאנשי ירושלים אמרו על עצמם בחורבן של ירושלים, בישעיהו, כתוב שם, כמעט כסדום היינו לעמורה דמינו. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מרחם עלינו, היינו כולנו נשמדים כמו סדום ועמורה. אז הם דימו את עצמם לסדום ועמורה. מה היה דרלאו? פסוק אחרי זה כתוב, כן, פסוק אחרי זה כתוב, הנביא אומר להם, שימו דבר השם קציני סדום, האזינו תורת אלוהינו, עם המוראים כמו שרי סדום ואנשי המורה. זאת אומרת, מקודם הם ישבו את עצמם לאנשי סדום והמורה, פתחו פה. הנה פה כבר עוררו את מידת הדין, ואז הוא כבר מדמה אותם לסדום והמורה. מביאה הגמרא, מה התפילה שבן אדם יוצא מבית המרחץ? כי נפיק, מה היא אומר? אמר רבך המודן לפניך שמלואי שיצלטני מן האור, מן האש. יש שם אש מסוכנת. אומרת הגמרא, סיפור בעניין הסכנה שיש בבית המרחץ. רבי אבאו על לבי בנה, נכנס לבית המרחץ, איפחית בי בנה מטוטה. הרצפה של בית המרחץ התמוטטה מתחתיו. הרצפה הייתה עשויה על גבי עמודים. התרחש לניסה, נעשה לו נס, קם על עמודה. הוא נעמד על אחד העמודים שנשארו, שזיב 101 גברי ואחד עברי. הוא הציל 101 אנשים בזרוע אחת שלו. איך? הוא החזיק אחד ושתיים, והם החזיקו באחרים ואחרים באחרים, ככה כולם ניצלו. קצת נשמע הזוי, אבל ככה הגמרא מספרת. אמר, היינו דרווחה. אז הוא אומר, זה מה שהוא התכוון, רווחה, שמהיציאה מבית המרחץ צריך להודות. כי הנה, זה מסוכן. כן. אז באמת מביאים, הדברי חמודות מביא, שהוא לא ראה מימיו, שגם אצל המדגדגים במצוות, שאומרים את התפילה הזאת, שיוצאים מהבית מרחץ. אז הוא אומר שהבית מרחץ שלהם היה נחשב מקום סכנה. היה שם אש ומים רותחים. והרצפה יכולה ליפול, אבל אצלנו זה לא כזה מסוכן. ככה גם הביא המשנה ברורה. כן? גם כן. טוב, אומרת הגמרא, בוא נראה רגע. אמר, נכנס להקיס דם. כן, נכנס להקיס דם, אומר, יהי רצון מפניך השם אלוהי שיהיה עסק זה לי לרפואה ותרפאני. כאל רופא נאמן אתה ורפואתך אמת, לפי שאין דרכם של בני אדם לרפות, אלא שנהגו. זאת אומרת, מה שבעצם אנחנו, הוא אומר, בני אדם לא היו צריכים לעסוק ברפואות, היו צריכים להתפלל לשם שירפא אותם. אבל רבים נהגו לעסוק ברפואות, לכן נגזר עליהם להיות מסורים ביד הטבע, ועכשיו אנחנו כן צריכים את הרפואות האלה. ולכן הוא בקש שיהיה עסק זה לרפואה. באמת מובא שלאו דווקא מי שנכנס לכיס דם, אומר המגן אברהם, אלא כל בן אדם, כל דבר שבן אדם עושה לרפואה, גם לוקח תרופה, צריך להגדים את התפילה הזאת. המשנה ברורה, דבר באמת צריך להגיד את זה לפי הגמרא. כן. אמר אביי, לא למה איני שאחי, בן אדם לא יגיד את הנוסח הזאת, איזה, שמזה משמע שזה לא בסדר להתעסק ברפואה. ותנא דבי רבי ישמעאל, ורפו ירפא, מה זה ורפו ירפא? מכאן, שהתורה אמרה ורפו ירפא, שניתנה רשות לרופא לרפות, זאת אומרת, אז זה לא באמת סותר את גזירה של השם, זה בסדר, זה בסדר לרופא לרפא, אז באמת אתה לא צריך להגיד את הנוסח הזה. שואלת הגמרא, מה התפילה לאחר הרכזה דם? כי קאי, מה הוא אומר? אחרי שהוא קם ממקומו לאחר הרכזה, מה הוא אומר? אמר רבך, ברוך רופא חינם. רשי? כן, עשה רשי. וואי, זה שורות ארוכות עכשיו, מה זה פה קורה פה, אחי? בסוף, ככה כן. מוקפים אותנו? כן, הרבה, כן. למה ככה גדול? רשי בנוטט עמוד ב' למטה. רשי נוטט עמוד ב' למטה. רבי יוחנן אמר, אפילו יש לו כיוצא בהם ירושה, הואיל ולעניין קנייה חדש. וואי. חידוש היא אצלו, צריך לברך.
סמך עמוד א' למעלה, דקנה וחזר וקנה דברי הכל אין צריך לברך. דה רבי יוחנן לא אמר צריך לברך, אלא משום דלינים יש לו וקנה דברי הכל צריך לברך. דה רב הונא לא אמר אין צריך לברך, אלא דקנה וחזר וקנה, דלקה חידוש כלל. אבל יש לו וקנה דיקה חידוש, מודה הוא דצריך. בין כך ובין כך, בין שיש לו בין שאין לו, הואי ולא קנה הראשונים, ועכשיו קנה צריך לברך. לא כרבי מאיר ולא כרבי יהודה, אפילו רבי יהודה לא פליג, אלא ביש לו וקנה, אבל וקנה וחזר וקנה, לא. דמאסקה ערה סרטון לימץ, מחמת המים ואב אלה לזבל. אשתא מיה רעה היא שמחבלת תבואה ששנה זו, מברך ברוך דיין האמת, ועל הטובה שאם אין על הרעה, יברך הטוב המטיב, מהי כגון דאשכח ומתלות ויאב לעד, לאחר שלושה ימים, אם לא קלה, כבר ישריח. ואין תפילה מועלת, שלא יהיה סנדל, אומר רשי שלא תתאבר אשתו בלעד אחר, תוך כדי שהיא מעוברת, ויהיה פוחת צורתו של ראשון, בדומה לדג של ים ששמו סנדל. אחי אמרין המסכת נדע סנדל דומה לסנדל של ים, ומתחילתו בלעד היה אלא שנרצף, כבר נקרש, מה שנקרא נמח. משל לאדם שסתר את חברו והחזיר צורתו לאחריו, מה שנקרא, תך סתירה ושובר, כן, משנה לך את הפנים. זה פה המקור. אומי מעני תפילה לזכר אפילו בתוך 40 יום, שואלת הגמרא, אבל לא הדבר תלוי בעזרה תחילה. אחי גרסינה משכחת לה דמעניה, כגון שיזרו שניהם בבת אחת. כל אחד ידרשת ללאה יקרא מדריש לחד המשמעות. מספל רשם מדריש, מי שנכון ליבו בטוח בשם ישמוע רעה לא יראה. בדברי תורה כתיב, אשר אדם מפחד תמיד, שמה תשתכח ממנו שמתוך כך הוא מחזיר לשנותם תמיד, שנותם תמיד. תנו רבנן בן עזאי, אמרה, דאמר, יש שניים בכנסייתו, שניים יציאתו. לטלן, בא, יזהר בצור שעה. בי בן לבית המחץ, מיתות חפירה שהמים נופלים מתוכה ובני אדם מוכסים אגבי תקרה של גבה, בחד עבר בזרוע החזיק אחד או שניים וזה בזה החזיקו עד 101. אנו דרבי אחד, באו הודו שהוצאתן לשלום שאין דרכן שבני אדם וכולי, כלומר לא היה להם לעסוק ברפואות אלא לבקש החמים. ואנחנו הגענו פה לעמוד, אנחנו עוצרים פה, כן, שיעור קצת מקוצר היום. ואנחנו הגענו פה לדף סמך עמוד ב' למעלה, אני נכנס לבית הכיסא. אני הכנתי את השיעור, הזמן...